שלום. באת מהעבודה? כן, המשרדים שלנו ממש פה בפינה. פריים לוקיישן. אז מזל טוב לדנה. על העבודה החדשה. היי. מה, זה איזשהו סטארט-אפ, לא? וואי, סוף סוף תהיה לי חברה עשירה. מה, כמה הם שווים? מה, הם יוניקורן? שני יוניקורן? לא, זה ארגון מדהים שהוא בעצם לטובת הציבור. מה זאת אומרת לטובת הציבור? אימפקטה? אז בכלל? לא, לא, רווחים זה לא הקטע, זה יותר מה עושים שם. אנחנו המון עם הפנים לעולם. יס! מצב לרילוקיישן? לא, יותר מצב ליצור דרך חדשנות ישראלית, שטאפ עם מדינות האזור, בנושא קליימט למשל. וואו. טוב, מה זה חשוב? בעיקר שטוב לך ומעניין, ולא חייבים תנאים של הייטק. ממש. דווקא יש אחלה תנאים. אגב, היין עליי. אני חייב לסיים את הטנדיס. מי זאת?